בכלל לא משנה איפה נולדתי, מי אני אוהב או איזו מוזיקה שמעתי. גבר עזוב, תראה כמה יופי נותן את האופי לתמונה. אני מתכוונת ככה לחיות, בלי תוויות, בלי אפליות. זה מה שטוב לי, זה מה שטוב, בוא ונראה להם איך לאהוב. אני ואתה זה אותו בן אדם, אהבה מחברת. אני ואתה נעמוד מול כולם ונוכיח אחרת. אני ואתה נשנה את השיטה, לא נהיה עוד כותרת. אני ואתה זה אני ואתה זה אני ואתה. אני אוהב בנו דמיון למרות שאני שונה ממך. תמכור לי אהבה, עכשיו אני קונה ממך. כולנו קצת שונים אבל תדע זה מהמם. אם כולם היו אותו דבר היה משעמם. אתה לא חייב לחשוב כמוני, לא